כן, אתה יכול להתחיל. בהצלחה. שלום לכולם, שמי דוד יצחק. בהרצאה הזאת, Practical SQL 2014 Data Mining Introduction to R, נציג עבודה מעשית עם Data Mining מול SQL 2014, ונציין הצצה ל-R, שתהיה חלק מהמנוע של SQL 2016. ההרצאה תכלול כמה שאפשר מעט תיאוריה והרבה מאוד דמויים. אז קצת בקצרה עליי, אני דיבי אפליקטיבי תשתיתי של סייבס, אורקל ו-SQL סרבר, ניסיון של מעל 18 שנה. אני מתנחה בשיפור ביצועים, שרידות, זמינות גבוהה, אפליקציה, שחלקה מהגדולות בעולם, גם על גבי אורקל וגם על SQL סרבר, אורקל גולדן גייט. אני מתעסק הרבה עם תוספים גיאוגרפיים ל-SQL סרבר ואורקל, נושא של אבטחת מידע, BI, דאטה מיינינג ולאחרונה אלגוריתמיקה, כולל אורקל R ומטלאב. וכמובן עם תשתיות ביג דאטה ובסיסי נתונים של NoSQL, מתחיל לנגוע בזה. אני הרבה עובד עם נושא של ליווי מקבילי אלגוריתמי, שזה מייקרוסופט שלישי ויתרונות ב-NoSQL. אני מרכז את הפורום הצפוני של אורקל ILOG, הנה הלינק לכתובת, שם תוכלו למצוא את ההרצאות הרבות בנושאים מתקדמים שקשורים לאורקל, ואגב גם .NET. אני כותב באתר ILDBA, יש לי שם עשרות מאמרים גם על אורקל, 12C וגם על SQL Server לגרסאותיו, כולל SQL 2014. הרציתי בפורום משתמשי SQL Server, הרצאה אחת על דאטה וסמיור, הרצאה שנייה על חידושי TSQL ב-SQL 2012, הרציתי גם בפורום משתמשי BI, לאחרונה על Data Mining ב-SQL 2014. כמובן שזאת היא הרצאה השנייה ב-SQL Pass, ההרצאה הראשונה הייתה על SQL 2014, ב-2010 יצאתי באורקל אופן וורלד, השילוב מתקדם של אורקל דאטה גארד ו-ODP.NET. מאמר ב-SQL Server Magazine על פונקציות חלון, מאמר רחב מאוד. ומבחינת השכלה יש לי תואר הנדסת מערכות מידע ושתי תארים שניים, מנהל עסקים והנדסת מערכת כולם בטכניון. זה ככה בקצרה, אז בואו נתחיל. אז האג'נדה שלנו, קודם כל, זה נושא, קודם כל, הנושא הראשון, Data Science. מה זה Data Science? Data Mining זה סאבסט של Data Science. זה מושג נורא חשוב שנכנס בשנים האחרונות. הנושא השני, Data Mining, שהשם האקוויוולנטי שלו הוא Machine Learning. בסעיף השלישי, אני אציג מה הגישה המוצעת שלי לעבודה עם Data Mining עם כלים של SQL Server. בסעיף הרביעי, איזה כלים נוספים יש למייקרוסופט בנושא? איזה כלים מאפשרים לנו לבצע סקייל ל-R, שזה R, שזה גם כלי שמאפשר לבצע חישובים סטטיסטיים ודאטה מיינינג. אני אדבר על קטגוריות שונות של אלגוריתמים של דאטה מיינינג, בקצרה. דמו ראשון שנמצא בקובץ דאטה מיינינג x1.zip שיצורף להרצאה, יציג שימוש במייקרוסופט אסוסיישן רול, עם SQL Server Analysis Service. הדמו השני שנמצא, שיצורף גם כן להרצאה, The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. גרי, Demo Decision Tree. בפרק האחרון אני ארחיב מה זה R. סליחה, יצחק. כן. אני מתנצל, אני חושב שבשביל טעות שלי, אז לא היית בשידור עד עכשיו, ראו אותך, אבל לא שמעו שום דבר, אז בוא נניח ככה. לא, בוא, את כל הקטע של הקרדיטים וכולי, אז ראו, לא צריך להתחיל מחדש, אבל בוא תחזור לקטע של כאן, שאתה נמצא במסך הזה, אני מציע שתתחיל פה מהנקודה הזאת. אוקיי. סליחה, וממשיכים כרגיל. אין בעיה. אז כאמור, ההרצאה מדברת על SQL 2014 ודאטה מיינינג, ובנוסף, אנחנו נציג את R, שייכנס כחלק מהמנוע של SQL 2016. בקצרה, תוכן ההרצאה, נדבר על Data Science. Data Science, Data Mining, הוא חלק מ-Data Science. זה מושג חשוב שלווה אותנו לאורך השנים הבאות, גם בגלל הכניסה של ה-Big Data. נדבר על Data Mining, שהשם הקוויוולנטי שלו הוא Machine Learning. איך לעבוד עם דאטה מיינינג וכלים של מייקרוסופט. בחלק החמישי נדבר על כלים אחרים של מייקרוסופט וסיינס טול.
נציג איך אפשר לבצע סקייל ל-R. בחלק השישי נציג אלגוריתמים שונים של דאטה מיינינג והקטגוריות שלהם. הדמו הראשון שלנו יציג את Microsoft Association Rules עם SQL Server Analyst Service. הוא יעלה לאתר כקובץ ששמו Data Mining X1.zip, תוכלו אתם משחקים בעצמכם. הדמו השני יהיה Decision Tree Example, יצא החלטה. הקובץ שמחליט לדוגמה הוא Data Mining X2.zip, גם הוא יעלה לאתר. בחלק האחרון אני אדבר בהרחבה על R, ואני אציג דמו קצר כיצד עובדים עם R, ועם כלי שמאפשר לעשות דאטה מיינינג עם R בצורה ויזואלית קלה, שנקרא ראטל. אז הנה ההרצאה הקודמת שלי, SQL 2014 ו-SQL PASS, Performance Improvement in SQL 2014, Lesson from the Fields. אז מה זה Data Science? העסקים רוצים להגדיל את היכולת שלהם לבצע רווחים מתוך הדאטה הקיים. אז Data Science מאפשר להם. על ידי שילוב של טכנולוגיות שונות, הוא מאפשר להסיק היקשים מתוך הנתונים הקיימים, בצורה כזאת שמאפשרת להם להתמודד עם המידע שהולך וגדל של הביג דאטה. עכשיו, דאטה סיינס הוא שילוב של כמה וכמה עניינים, אנחנו נראה את זה בהמשך. קודם כל, יש לנו את הביג דאטה, כמות המידע והגיוון של המידע הולכת ועולה באופן כמעט אקספוננציאלי מדי יום ביומו. יש נושא של איסוף מידע, שלפחות, מהניסיון שלי, לפחות 50% מהפרויקט, ובאיסוף מידע אנחנו צריכים לקחת את המידע הזה, לאסוף אותו, לאבד אותו, להכניס אותו למחסן נתונים, ולדאוג לו לאחסון. זה החלק הכי קשה בפרויקט, לטעמי. יש את הנושא של computer science, מדעי המחשב, זה אומר לקחת את המידע, להפעיל עליהם אלגוריתם של Data Mining ו-Machine Learning, אמרנו שאלה מושגים זהים, על המידע שקיים, ולהסיק עסקים. אבל איך עושים את זה? עושים את זה בעזרת ידע מתמטי וידע סטטיסטי. עכשיו, Data Science הוא החיתוך של כל הדיסציפלינות הללו. זה בדיוק הנקודה הזאת, החיתוך בין הדיסציפלינות הללו, זהו Data Science. עכשיו, Data Science הוא תהליך שלא נגמר אף פעם, למה? מכיוון שאנחנו רוצים למצוא בעיות עסקיות, אנחנו מגדירים בעיות עסקיות ורוצים למצוא להם פתרון, אנחנו רוצים לשפר אותם, אנחנו עושים את המידע, אנחנו בונים מודל ראשונים כדי למצוא פתרון לבעיה, אנחנו לוקחים חלק מהמידע ועושים ולידציה של המודלים האלה, ברגע שאנחנו מגיעים למסקנה מי המודל הטוב ביותר, אנחנו מבצעים לו דיפלוי בסביבת הפרודקשן. אחרי ששיפרנו את הביצועים העסקיים, הסביבה העסקית שוב פעם משתנה, ולכן עלינו לאסוף עוד פעם שוב פעם מידע. כלומר, התהליך הזה הוא מעגלי וציקלי, ולעולם לא מסתיים. התהליך, הדאטה סיינס, עובד לפי השלבים האלה. קודם כל, את צריך להבין מה את צריך לחזות ומה את צריך להעריך. הצעד השני הוא לאסוף את המידע הרלוונטי. כלומר, את צריך לדעת מה לאסוף, יש מידע שהוא מטעה, אתה צריך, כאשר אתה אוסף את המידע, להתעסק עם נושאים של privacy, פרטיות. אחרי שקלטת את המידע, צריכה להיות לך יכולת לחקור את המידע ולהציג אותו בצורה ויזואלית. בשלב הבא, אתה צריך לבנות מודל שיבאר את המידע. כשהמודל עצמו, צריך שיהיה מודל פתוח וקל לעבודה, לא קופסה שחורה. נדבר על זה בהמשך. אחרי שבנית את המודל והחלטת מה המודל הטוב ביותר, אתה צריך לקחת חלק מהנתונים ולבצע אימון של המודל לנתונים הללו, ולהחליט מה המודל מתאים ביותר. חלק מהנתונים יוגדרו לוולידציה, אחרי שהגדרת מה המודל או המודלים הטובים ביותר, אתה מריץ את המודל על חלק הנתונים שהוגדר לוולידציה, כן? לצורך הבדיקה של המודלים. אנחנו נבחר במודל שיש לו את היכולת, יכולת סקורינג או פרדיקשן, תחזית הטובה ביותר, נראה את זה בהמשך, ולפי זה נחליט מה האלגוריתם הטוב ביותר. בשלב הבא, ניקח את האלגוריתם ונצא לו דיפלוי לסביבת הפרודקשן. עכשיו, מכיוון שאמרנו שהסביבה העסקית משתנה, המודל יעבוד, הסביבה העסקית תשתנה, וביצועי המודל יתחילו לרדת.
ולכן נצטרך לחזור לתהליך הזה מחדש. כלומר, התהליך הזה לא יסתיים לעולם, כי הסביבה העסקית משתנה כל הזמן. עכשיו, Data Mining זה השם של אקוויוולנטי ל-Machine Learning. ולמה זה? עד עכשיו היו משתמשים בשם Data Mining, אבל בגלל שדאטה מיינינג יש קונוטציה של פגיעה בפרטיות של הלקוח, מעדיפים לעבוד עם שם של שרלינג. זה השם המסחרי, והיו לדעתי ללוות אותנו בחמש שנים הבאות במקום דאטה מיינינג, ולכן אמרתי דאטה מיינינג שווה למשרלינג. עכשיו, דאטה מיינינג משמעותו, במקום להניח הנחות ולבדוק אותם, תן למחשב לבצע את העבודה השחורה, ולהסיק את המסקנות. אז מה אנחנו יכולים לעשות עם המידע הזה? אנחנו יכולים לבצע, יכולים לחזות התנהגות הלקוח על ידי ביצוע קלוסיפיקיישן, נראה את זה בהמשך. אנחנו יכולים לבצע רגרסיה ולבצע הערכה של ערך נומרי כלשהו. אנחנו יכולים לעשות סגמנטציה של אוכלוסייה, זה נקרא קלאסטרינג. אנחנו יכולים לזהות איזה תכונות יגרמו ללקוח לקרות מוצרים אחרים, נקרא attribute importance. אנחנו יכולים בעזרת עץ החלטה להחליט מה הפרופיל של הלקוחות שלנו. אנחנו יכולים בעזרת association, שנראה את זה בהמשך, להחליט מה יהיה מבנה של, סל הקניות שלנו. כלומר, אם קניתי מוצר א' ומוצר ב', מה הסיכוי שאני אקנה גם מוצר ג' ומוצר ד' ומוצר ל', נראה את הדוגמה הזאת בהמשך. אני יכול בעזרת abnormality detection, כלומר לגלות דברים חריגים, למצוא תנועות בנקאיות חריגות, ובעזרת זה לגלות פרצות לבנק, למשל. אז מה זה דאטה מיינינג בקצרה? זה תהליך שמגלה לנו תבניות בנתונים גדולים. במה הוא משתמש? קודם כל הוא משתמש בנתונים היסטוריים, שמוכסנים בדרך כלל בדאטאבייס, שיכול להיות רלציוני או לא רלציוני, או בקוביות של SSAS וכו', בשביל לחזות את העתיד. מה עושה הדאטה מיינינג דיבלופר? הוא לוקח אלגוריתמים שונים, מיישם אותם על הנתונים שלנו שקוראים דאטה סט, ומנתח את התוצאות. אז איזה משימות אפשר לעשות עם דאטה מיינינג? אפשר להשתמש בדאטה מיינינג ויואר רק בשביל לראות את המידע ולראות תבניות שונות בתוך המידע ללא תחזית. בנוסף, אפשר לבצע תחזית עתידית על סמך הנתונים ההיסטוריים. בעזרת הדאטה מיינינג ויואר אפשר לראות את התוצאות, נראה את זה בהמשך. אפשר לבדוק איזה מודל שבנינו מתאים יותר בעזרת הליף צ'ארט, נראה את זה בהמשך. לפרופג'אט אני לא אדבר בהמשך. אפשר להשתמש בשאילתות לטובה MDX בשביל לחזות את העתיד, על סמך הנתונים, המודל והמודל שבנינו, גם זה שם, גם בהמשך נראה דוגמה לזה. הנה דוגמה שלקוחה מתוך הקישור הזה, ואם רק כיצד עם הכלים של SQL Server, אני יכול לבצע את התהליך השלם של Data Mining, כן? הגדרת הבעיה, טעינת הנתונים לתוך ה-Database על ידי Integration Services, חקר של הנתונים, ראיית הנתונים באופן ויזואלי, בניית מודל הנתונים, ולידציה של המודל, כן? ובסוף ביצוע דיפלוי של הנתונים, ביצוע דיפלוי של המודל לסביבת הפרודקשן, וחוזר חלילה. עכשיו, מה התהליך המוצע עבור דאטה מיינינג עם מייקרוסופט? אז זה שקף שמתאר את הדרך המוצעת לעבודה עם דאטה מיינינג עם מייקרוסופט. בשלב הראשון, וזה אני אדגים בהרצאה הזאת, אני משתמש ב-SQL Server Analysis Service לטובת דאטה מיינינג, ולמה? קודם כל זה כלי שהוא מאוד ויזואלי, מאוד אינטואיטיבי, לא נדרש ידע מוקדם, הוא כמו אקסל, הוא טוב עבור מתחילים, והוא טוב בתור נקודת התחלה בשביל לראות ולחוש את הנתונים. קשה מאוד לטעות עם הכלי הזה. אבל מה המגרעות של הכלי הזה? קודם כל מספר האלגוריתמים שלו מוגבל. שפת MDX זו שפה שלא מתאימה עבור Data Science ו-Data Mining. היא מתאימה למפתחים, אבל היא לא מתאימה למשל לעבור אנשי אלגוריתמיקה. R. R זה למעשה התוכנה הסטטיסטית הפופולרית ביותר היום בעולם. היא מאוד פשוטה, אינטראקטיבית, אפשר לעשות את הגרפים נהדרים, היא תוכנה שהיא פתוחה, היא רצה על כל הפלטפורמות, יש מעל 5,000 פקג'ים,
עבור כל בעיה שלא תחפצו בתחום הביולוגיה, הפיזיקה, הרפואה, בתחום הדאטה מיינינג, פתוחים לקהל הרחב, מעל 3 מיליון משתמשים. מה הבעיה עם R? R בגרסה הבסיסית שלו והפתוחה, הוא לא סקלבילי, הוא עובד כמו אקסל, ומוגבל על ידי הזיכרון של המכונה וה-CPU. דבר שני, הוא לא אינטואיטיבי, ומי שעובד עם R צריך להכיר את הנתונים, וצריך לדעת לעבוד עם אלגוריתמים השונים, בניגוד ל-SSAS. ולכן מה עשו החברות השונות? מייקרוסופט, קודם כל, קנתה את חברת Revolution Analytics. Revolution Analytics זאת חברה שלקחה את הגרסה הסיסית של R, ונתנה לו יכולות Enterprise. כלומר, היא אפשרה לו יכולת לעבוד בצורה סקלבילית, לנצל את מיטב הזיכרון במחשב, כן? יכולת לעבוד בצורה פרללית, threaded עם קורים שונים, כי R בגרסה הבסיסית לא יודע לעשות את זה. הוא טוען את כל הנתונים לזיכרון, ובאיזה שלב הוא נכנס ואומר out of memory. אז החברה הזאת, Evolution Analytics, עושה את זה, ומייקרוסופט תשלב את R ב-SQL 2016, כרגע כמובן זה CTP, זה Common Technology Preview, אז אנחנו לא יודעים איך הדבר הזה נראה. מה שכן עובד זה אג'ור אמייל. מה זה אג'ור אמייל? זאת השיט של מייקרוסופט, כן, אג'ור משן לרנינג, שמאפשרת להריץ אלגוריתמים שונים, היא מבצעת טיונינג באופן עצמאי, היא עובדת עם Web Services, והכי חשוב, כל התשתית הזאת יושבת בענן. מה שיותר מיפה בכל הסיפור הזה, שאני בכלי שבו מפתח אלגוריתם, פיתח את האלגוריתם, הוא מבצע דיפלוי לאג'ור אמייל, לענן. כלומר, אין מצב שאלגוריתניקאי פיתח אלגוריתם, העביר את זה למפתח, והוא עטף את זה בעטיפות שונות, ואז יוצא מצב שזה הפך להיות קופסה שחורה, ואף אחד לא יודע איך הדבר הזה עובד. באותו כלי שפיתחת, אתה מבצע דיפלוי לאג'ור אמייל. אג'ור אמייל, זה תשתית דאטה מיינינג של מייקרוסופט. מה שיפה בכל הסיפור הזה, שאתה יכול לפתח אלגוריתם בחינם, כן, בסביבת אג'ור אמייל, כשמייקרוסופט אומרים, תפתח את זה בחינם וזה עובד בצורה איטית. אם אתה רוצה לעבוד כפרודקשן, כאשר אתה רוצה לעשות דיפלוי למודל שלך, עליך לשלם. עכשיו, התשלום הוא יחסית נמוך, קודם כל מקבלים חודש התנסות, ואחרי זה משלמים פר הרצה. עכשיו, העלות שלו היא שולית לעומת מה שקרה לפני שנים אחדות, שאם היית רוצה לבנות תשתית דאטה מיינינג, היית צריך לקנות שרתים, שמהניסיון שלי זה התחיל לפחות ב-100K דולר. עכשיו, יש כלים אחרים למייקרוסופט שמאפשרים לבצע דאטה סיינס, כן, אני אגיד אותם בקצרה, יש לי אינסייט, שזאת תשתית הדוב של מייקרוסופט, שמבוססת בעננים, שמבוססת תשתית הדוב של אורטו נוטוורקס. יש את הסטום, שמאפשר לבצע ניתוח אנליטי בזמן אמת, למשל הודעות של טוויטר. יש את ה-HBase, שהוא דאטה בייס מבוסס על עמודות, או SQL. יש את ה-Document DB, שהוא המתחרה החדש ל-MongoDB, בית מייקרוסופט. יש את המהות, מהות, זה ספרי הדאטה מיינינג, שמשתמשת בהדו. יש את האזור סטים אנליטיקס, שמאפשרת לבצע דאטה מיינינג, דאטה מיינינג על סטרים. עכשיו, יש את הכלים הנוספים המוכרים, שזה Power BI, Power Query, Power View ודשבור, אקסל. יש את האזור דאטה פקטורי, שזה מעשה SQL Server Integration Services, אבל בעננים, ומי שחפצן לחשוב במכונה היהודית יכול לקנות את האנליטיק פלטפורם סיסטם. זה SQL Server עם מכונה אונואר חזקה, תשתית הדופ וחומרה חזקה מאוד, ואם סופק על ידי יצרן שלישי, למשל דל. עכשיו, יש עוד כלים שמאפשרים לבצע סקייל ל-R. אני חייב לציין אותם, אני פשוט גם עובד איתם, זה Oracle R Enterprise, ORE, שהוא חלק מהחבילת Advanced Analytics Option של Oracle Data 12C, יש לו מנוע סטטיסטיקות, הוא חלק אינטגרלי מהדאטאביס, והוא נוצל את היכולות של הדאטאביס. בנוסף יש R-Hadoop, זה אוסף של 3 פקיג'ים, שמסופקים על ידי החברה שמייקרוסופט קנתה, שנקראת Revolution Analytics, ומה אפשרים לעשות? R-HDFS, HDFS זה מערכת הקבצים המבוזרת של הדאטאביס, הוא מאפשר ל-R לעבוד עם HDFS, RMR, הוא מאפשר ל-R לעבוד עם MapReduce, MapReduce הוא האלגוריתם, בביג דאטה
שמאפשר לקחת משימות כבדות ולפצל את המשימות קטנות ובסוף לאחד אותן. יש את ה-RHBase שמאפשר לעבוד עם ה-Database HBase, Database מבוסס על מודעות. כל אלה חבילות שמאפשר לבצע סקלביליות ל-R. אני יכול להגיד את המניסיון שלי, שהעבודה עם הפובקיט, הדופ, היא רלוונטית רק אם הארגון מתחיל לייצר 15 עד 20 טרה ליום. אם הוא לא מייצר את זה, הדופ הוא פחות יעיל בקטע הזה. נעבור על האלגוריתם בקצרה, על הקטגוריות העיקריות של האלגוריתם עבור דאטה מיינינג, שימו שיש מאות אלגוריתם. אני שואלת בחלק קטן מאוד, מאוד מהם, ומי שמשתמש בדאטה מיינינג, משתמש בחלק קטן מהם. יש מאות של אלגוריתם, אני אציין את העיקריים שבהם. Classification. אלה אלגוריתם, classification. אלה אלגוריתם שתחת ההגדרה של classification, זה clustering, decision trees, native bias, neural network. ומה הם עושים? פשוט. חוזים ערך דיסקרטי, שזה יכול להיות צבע, למשל, כתום, ירוק, יקנה, לא יקנה, או לאיזה קלאס, לא איזה קייס, שייך גורם כלשהו. זה האלגוריתם הכי פופולרי בשוק, כן? עכשיו, יש אלגוריתם שבסוף חוזה שתי דברים, כן? כלומר, למשל, יקנה או לא יקנה, זה נקרא two-class classifier, זה יכול להיות אלגוריתם שיכול לחזות שלושה דברים. two-class classifier וכו' וכו'. דוגמה, לחזות האם לקוח מסוים יקנה מוצר מסוים, כן? על מה מבוסס? על מידע היסטורי. regression, נחזור למהתיכון, זה פשוט כמו האלגוריתם classifier, אבל הוא חוזה ערך נומרי. למשל, לחזות מחירות עבור השנה הבאה, אז לך המידע היסטורי, כן? הוא מוצא קשר לנערי בין שתי משתנים. מספר המבקרים במספר המבקרים באתר. Mass Sequence Analysis, כן? המטרה שלו למצוא את סדר עשיית התכונות, הסדר כיצד התכונות, הסדר של התכונות, למשל, למצוא את הסדר של פניית דברים, כן? או למצוא את הסדר של פקודת עבודה. Association, נראה את הדוגמה הזו בהמשך, הקשר בין תכונות מסוימות בתוך נתוני שורה. למשל, ניתוח סל מוצרים, נראה את הדוגמה הזאת בהמשך. יש נושא של קלאסטרינג, מה שהוא מאפשר, הוא יכול לקחת מידע ולחלק אותו לסגמנטים או לקלאסטרים שונים. למה זה טוב? למשל, לקחת טרנזקציות בנקאיות, לחלק אותם לפי קטגוריות שונות כדי למצוא full-fledged bank transaction, מה הכוונה? טרנזקציות לא נורמליות שמעידות על ניסיון לחדור לבנק. בנוסף, שימוש בטקסט מיינינג, כלומר, בלשנות על פני שורות שונות, חיפוש של מילים שונים. כמו שאמרתי, יש מאות אלגוריתמים. פה אני פירטתי יותר בפירוט האלגוריתמים, זה מעשה חזרה לשקף הוא בצורה יותר מפורטת, ולכן נפתח על זה. יש פה דוגמה, למשל, לעץ החלטה, שרוצה למצוא עץ החלטה של הנדסת מערכת, שהמטרה שלו היא למצוא האם יהיה פיצוץ או לא, כתוצאה מרוב בטיחותי כלשהו. פה אתם יכולים לראות, הנה ה-initial event, האבנט שמתחיל את האירוע explosion. ההסתברות לפיצוץ הוא 10.2 פרק שנה. אם היה פיצוץ, אם יש פיצוץ, יש הסתברות של 0.8 שיהיה start of fire, התחלת אש. אם היה פרצה אש, ההסתברות שהגלאי אש שמתיז מים לא יעבוד היא 0.1. וכולי וכולי וכולי. בסוף ההסתברות שנגיע למצב שיהיה לנו אש ללא הזקה, היא ההסתברות של 10-2 כפול 0.8 כפול 0.1 כפול 0.01, וזו התוצאה. זה למעשה עץ החלטה. בעץ החלטה אני נע מעץ לעץ, ומכפיל בכל מעבר את ההסתברות לאירוע. דוגמה נוספת לשימוש בדאטה מיינינג, יש לי לוגים שמגיעים מניסוי, ואני רוצה לצפות האם המכונה או הניסוי קשה. אז איך אני עושה את זה? Case attribute, זה פשוט השורות, כן? זה הלוגים, או הלוגים שמגיעים מהשרת או מהניסוי. כן? הלוגים עצמם הם אוסף של שורות ועמודות. השורות עצמם הם ה-cases, הכל הוא ממתכונות. מה אני עושה? אני עובר על המידע ההיסטורי ומוצא האם תכונה אחת
ערך של תכונה אחת וערך תכונה שנייה וערך תכונה שלישית יכול לגרום לנפילה. זה שימוש לדוגמה בדאטה מיינינג, עם לוגים של מכונות כדי לחזות נפילה של ניסוי, או למשל חדירה למערכת שרתים. איך אני עושה את זה? אני מתח עוד פעם שוב פעם מידע היסטורי. אוקיי. נעבור לדמו הראשון שלנו. הדמו הראשון שלנו, Microsoft Association Rule with SQL Server Data Mining. כמו שאמרתי, הוא יהיה באתר בקובץ Data Mining x1.zip. חלק מהדברים אני אראה לכם במצגת, וחלק פשוט מוכן ואני אריץ מתוך ה-Visual Studio. ב-SQL 2014 אין יותר שימוש בביד. Business Development Intelligence Studio. במקום זה שימוש ב-SQL Server Data Tool. SQL Server Data Tool הוא חלק מה-Visual Studio 2012-2013. אתם יכולים להוריד את זה בלינקים הללו ולהתקין אותו תחת ההנחה שמודד לכם Visual Studio 2012-2013. ככה נראה המסך ההתקנה. הנה הקובץ, רן עשה מסתר והתקנתי אותו. ברגע שהתקנתי אותו, מגיעה לי בתוך ה-Visual Studio כל החליפה שמאפשרת לי לטפל בנושא של Business Intelligence ו-Data Mining. סביבת הדמו שלנו נראית באופן הבא. אני התקנתי אצלי במחשב SQL 2012, טענתי מתוך הקוד פלקס את Adventure ZW, בנוסף מותקן לי דאטאבייס Analyst Service שהוא מולטי-דימנשן. נבוא שנייה ל-SQL Server Management Studio, נוכל לראות שפה במחשב יש את ה-Adventureworks DW, ופה יש דאטאבייס Analyst Service שמותקן אצלי פה. שימו לב שהוא צריך להיות מולטי-דימנשן. עכשיו מה הסנריו? Adventureworks Companies רוצה לזהות את סט המוצרים שבדרך כלל נקנים ביחד. בשביל זה, מה שהיא עושה, היא מנתחת את הקניות הקודמות. היא רוצה לראות האם קנייה של מוצר א' ומוצר ב' ומוצר ד' יביאו לקנייה של מוצרים אחרים. למה? בכיוון שהיא רוצה, ברגע שאני יודע מה עשה לקניות של הלקוח ואיזה מוצר או אוסף מוצרים מביא לקניית אוסף מוצרים אחר, אני במדף הקנייה עצמו, או באתר הוובי, מניח את המוצרים שסביר להניח שהלקוח יקנה עם אותו סט מוצרים. זה נקרא ניתוח סל קניות. אז כמו שאמרתי, זה מאוד פופולרי בווב פייג'ס, בשביל לחזות מה המוצרים, מה הלקוחות יקנו בנוסף. אז איך עושים את זה? אז כל טרנזקציה, מורכבת ממוצרים שונים, נקרא להם A, B, C, D, E, F. המטרה שלנו היא לזהות איזה מוצרים יפיעו ביחד בסלים שונים. למשל, אם אנחנו נעבור על כל הנתונים עצמם, נוכל לראות שהמוצרים A, D, F מופיעים הרבה מאוד כזוג, כצירוף שמופיע הרבה פעמים בכמה סלי קניות. מתוך זה שאני יודע שהצירוף ADF מופיע הרבה פעמים מתוך הסלי קניות, אני יכול להסיק באופן המיידי, שאם אני קונה את המוצר A ו-F, אני גם אקנה את המוצר D. דוגמה, אם אני אקנה חלב, אני אקנה גם לחם. אם אני אקנה לחם וחלב, אני אקנה גבינה. אז מה עושה האלגוריתם הזה? האלגוריתם הזה פשוט רץ על כל הנתונים ההיסטוריים, בשלב הראשון הוא רוצה למצוא את כל הצירופים שמופיעים הרבה מאוד פעמים. אז הוא ילך למצוא לי את כל הצירופים של לחם חלב, וינה, לחם חלב, אוקיי? עכשיו, בשלב הראשון אני יודע שאם יש לי צירופים של לחם חלב וגבינה הרבה מאוד פעמים, אני יודע שאם אני קונה גם לחם וחלב, זה יוביל לקניית גבינה, זה יוביל, וכו'. כלומר, אם יש לי צירוף מסוים שמופיע הרבה פעמים, כל מי שמוכל בצירוף הזה גורר אחד את השני. בדוגמה שלנו, לחם חלב וגבינה, מוביל לקנייה של לחם חלב, לחם גבינה וכו' וכו'. בשלב השני, מה שעושה האלגוריתם, הוא לוקח את כל הצירופים האלה
ומוצא איזה צירוף מוביל לאיזה צירוף. ברור שהשלב הראשון הוא הכי כבד, והשלב השני יותר קל, ואיך נראה דוגמה מעשית. אני אראה לכם איך אני מייצר את הפרויקט. אני פותח את ה-Visual Studio 2012-2013. מה שאני עושה, אני בוחר פרויקט מסוג Analysis Service Multi-Dimension and Data Mining Project, ככה זה נראה. אני כבר עשיתי את זה אצלי, אז אני לא רוצה לחזור, אז אני אחלה פה את הגמור. ואני קורא לפרויקט Data Mining X1. אני עושה right click על ה-Data Source Folder, ומייצר Data Source Folder עבור Event Shabur 2014. כן? אני צריך לבחור Impersonation, כלומר איך אני מתחבר לדאטאבייס, ובמקרה הזה אני אקרא לו Event Shabur 2014. בואו נראה את זה פה. אם אני אמות פה, נסתדר בקליק, אני אוכל לראות את ההתחברות לדאטאבייס הלוקלי, לאבן שבוס 2014, אני אוכל לראות שאני מתחבר, ותחת אימפרזנשן אינפורמיישן, אני אוכל לראות עם איזה, עם, תחת איזה הרשאות ווינזון מתחבר לאנליסט סרוויס. בשביל לעשות דאטה סורס חדש, אוקיי. ואני מראה את השלבים האלה בפירוט. עכשיו, מה זה דאטה סורס ויו? אחרי שהגדרתי דאטה סורס, אני מגדיר דאטה סורס ויו. דאטה סורס ויו הוא שם לוגי לשאילתה, או שאילתה, אוסף של ויוים, שמולם עובד לדאטה מיינינג. במקרה הזה, אני מגדיר את Data Source View חדש. אני עומד על תחת Data Source View, אני מגדיר Data Source View חדש. כן? ה-Data Source View ייקח שתי טבלות מתוך ה-Database, שנקרא via Source Orders, via Source Line Items. אוקיי? הנה שתי הטבלות שלי פה, תכף נראות אותם, סליחה, שתי Viewים, מ-AdventureWorks ZW. עכשיו, מה הקשר בין שתי הטבלות? הטבלה שמסתיימת ב-items מכילה order numbers, line numbers ו-models. הנה הטבלה. הטבלה שמסתיימת ב-orders מכילה את ה-customer key, order number, region income group. עכשיו, מה שאתם יכולים לראות, כן, שלמעשה הטבלות קשורות אחת בשנייה בעזרת ה-order number. הטבלה orders מכילה את ההזמנה עצמה, ולא טבלה items מכילה את הפירוט של ההזמנה, כולל המודל שבו בחרנו. בשלב הבא, אני מייצר mining structure. מה זה mining structure? mining structure, נדבר על זה בהמשך, אבל אני הולך ל-mining structure, new mining structure, בוחר, הוויזרד עולה מולי, כן? ואני אומר לו, תשמע, תבחר את ה-mining structure בתוך דאטה דסרלציוני או דאטה ווירהאוס, כן, בדוגמה שלנו. ואני בוחר את האלגוריתם association rules, שיהיה את המיינינג סטרקצ'ר ומיינינג מודל. במקרה הנוכחי אני בוחר את האדוונט שבור ZW שיצרתי מקודם, ואני בוחר את שתי הטבלות שדיברתי עליהן. במקרה, אנחנו מגיעים למצב שנקרא Data Select Table Specify. עכשיו, הטבלה שמסתיימת ב-Holders היא ה-Case Table, כלומר, על הטבלה הזאת אנחנו מבצעים את הניתוח, כי אנחנו רוצים לנתח את ההזמנה, לראות איזה מוצר מוביל לאיזה קניית, איזה מוצר. אבל, מכיוון שהמידע בטבלת הזמנה לוקה בחסר, אני מוכר את הטבלה השנייה שהיא מסתיימת ב-Items, כן, SC Tables. מכיוון שהיא מכינה פירוט על הרשומות שנמצאות בטבלת orders. אז אתם יכולים לראות פה שבחרתי כ-case table את הטבלת order, וכ-nested table את הטבלת items. אוקיי? case table זה הטבלה שעליה מבצעת את ה-data mining, ו-nested זה הטבלה שמפרטת את ה-case table. לא בהכרח טבלת nested נבחרת. בשלב הבא, אני רוצה לבחור על מה אני אריץ את האלגוריתם, כלומר, מהו ה-training data, על איזה עמודות, אנחנו נריץ את האלגוריתם data mining. אם נסתכל פה, אז אנחנו נבחר ב-order number ו-model כ-key, אתם רואים את זה פה, למה?
ומכיוון שעוד הנאמר בעצמו לא מספיק לזהות רשומה, אנחנו רוצים לזהות את המודל ואת ההזמנה עצמה. אנחנו משתמשים במודל כאינפוט, למה? כי אנחנו רוצים לדעת מה האפקט של קניית מודל מסוים על קניית מודל אחר. מצד שני, תוכלו לראות שאנחנו גם מכרנו במודל כי to be predictable, כלומר, עליו אנחנו רוצים לבצע את התחזית. אז תוכלו לראות שהמודל הוא גם input וגם predictable. וכמו שאמרתי, מודל ועוד הנער מקי. שימו לב שיש פה חלון suggest. חלון suggest אומר, תציע לי מה אני יכול להשתמש במודל, במקרה הזה אני בחרתי באופן שרירותי. בשלב הבא, אני רוצה לבחור מה הדאטה טייפ של העמודות שבהן בחרתי. אז תוכלו לראות שלמשל, ה-income group הוא distract, order number הוא key, הוא מסוג טקסט, ה-region הוא מסוג distract והדאטה הוא טקסט, והמודל הוא מסוג קוב מסוג טקסט. עכשיו בואו נסביר, נראה, income group distract, זה אומר שזה איך distracting, הוא מסוג טקסט, order number הוא טקסט, ואפשר עוד פעם, שוב פעם, להשתמש בחלון detect, כדי להגיד לו, תשמע, תמצא לבד מה הדאטה טייפ של התכונות שמשמשות במודל עצמו. במקרה הזה, אני לא רוצה לבצע שום תחזית של העתיד. במקרה הזה אני מחליט, חבר'ה, כל המידע עצמו ישמש לצורך training. כלומר, מה שאני עושה זה שקליט בדאטה אנלייזיז. אני רוצה לקחת את כל המידע עצמו ולראות אותו באופן ויזואלי, ולראות האם יש בו תבניות מסוימות. ולכן אני מחליט שאני לא מקצה שום המידע לטובת ולידציה. כלומר, כל המידע ישמש לצורך הרצת המודלים. לא נשאיר מידע מסוים לצורך ולידציה. עכשיו, אתם יכולים לראות שאנחנו מגדירים פה mining structure. מה זה mining structure? mining structure זה מבנה שיכול להכיל הרבה מודלים תחתיו, וכרגע נקרא לו sales order mining structure, ומיינינג מודל שנקרא Sales Order Association Rules. כמו שאמרתי, סטרקטור יכול להכיל הרבה מודלים. ופיניש. ואנחנו נוכל דיאגרמה, שבה אנחנו רואים את שתי הטבלאות, כן? ותוכלו לראות את ה-Nasty Table ואת ה-Case Table, ותוכלו לראות שה-case table צבועה בצהוב. בשלב הבא, אני אבצע פרוסס לדאטה מיינינג, אני אבצע פרוסס למבנה עצמו, כן? עכשיו, מה שהוא עושה ברקע, הוא ניגש לדאטה סרוויס אנליזיס ומייצר קובייה מתאימה, נראה את זה מיד, ובסוף תוכלו לראות שתחת ה-SQL סרוויס הוא ייצור קובייה. עכשיו בואו נראה את זה. כמו שאמרתי, אני הכינתי מראש את המודל הזה, אז אני אראה לכם את כל מה שדיברנו עליו פה. הנה הדאטה סורס שלנו. הנה הדאטה סורס view, אתם יכולים לראות אותו פה. שתי הטבלות שביניהן יש קשר. אוקיי. אתם יכולים לראות את ה-mining structure. כן? זה ה-mining structure שיצרתי. בעזרת הוויזארד, אני מבצע לו פרוסס פה, אוקיי, כאן. אני מבצע פרוסס למודל עצמו, כל אימת שיש שינוי בנתונים, וכאשר הנתונים עדיין לא... נוכל לראות שקיבלנו את התוצאות. אוקיי? אז ככה זה נראה. אני אחזור למצגת, ואז אני אחזור בחזרה ל... ב-Visual Studio, סליחה, מה שאני רוצה להראות לכם, שמאחורי הקלעים הוא התחבר ל-Analyze Service, אין צורך להכיר Analyze Service, הוצאת באופן שקוף, יצר מה שנקרא Data Mining X1, עם הקוביות המתאימות. עם הנתונים המתאימים, אתם יכולים לראות את ה-Mining Structure שלנו פה ואת ה-Mining Model. כל זה באופן שקוף למשתמש. כמו שאמרתי, צריך להיות כאן Analysis Service. הנה כמובן הדאטאבייס שלנו, עם ה-view הרלוונטיים. כל זה נוצר באופן שקוף. אני צריך רק הרשאות ל-Analysis Service. איך אני רואה איזה הרשאות יש לי?
אני עומד פה, על השרת ה-Smart Properties, Security, ואני יכול לראות שהיוזר שאיתו אני עובד, הוא sysadmin על ה-Service, וזה זה מספיק. אוקיי. עכשיו, אחרי שעשינו פרוסס, קיבלנו שלושה טאבים, Rules, Item, Dependency Networks. עכשיו, מה זה Dependency Network? תכף נעבור את זה. הוא מציג את כל החוקים שהאלגוריתם מצא. Okay? ככל שהאימפורטנס יותר גבוה של חוק מסוים, זה אומר שזה חוק יותר טוב. Okay? אם נסתכל פה, אנחנו הולכים לפה, ו... show attribute names and only, כדי שהרולס יהיה יותר ויזואלי, נחל show names only, אוקיי? פשוט אם נלחץ על show attributes and value, נכתוב existing, ברור שזה existing, נלחץ על attribute. ומה אנחנו רואים פה? אנחנו יכולים לראות את כל הצירופים שהמייקרוסופט association rule מצא, כן? אנחנו יכולים לראות שאנחנו מציגים עד 2,000 שורות. אנחנו יכולים לראות פה למשל, כן? בואו נתחיל לעבור לנתונים, שאם קניתי למשל רוד 550W ווטר באטל, בהסתברות גבוהה אני אקנה רוד באטל קייג', במקרה הזה הסתברות 1. נמשיך לדפדף למטה, אני יכול לראות שהאלגוריתם עבר על כל הצירופים האפשריים וראה, שכל פעם שמופיע צירוף קלאסטיק וסט, Road Battle Cage, הלקוח קונה גם Water Battle. וכמו שאמרתי, ככל שההסתברות יותר גבוהה והאימפורטנס יותר גבוה, זה אומר שהחוק יותר נכון. תחזית יותר נכונה. נחזור למצגת. כמו שאמרתי, אני הורדתי את ה-Long Name, ורשמתי Show Attribute Name Only, כדי שהצגה תהיה יותר נוחה. עכשיו, הראיתי גם כיצד אפשר לכם את הנתונים. בדוגמה הנוכחית הזאת, אנחנו רואים שאנשים שקרנו שולינגן פיים, כן? ווטר באטל, קנו גם ווטר באטל קייג'. כן? מי שקנה בקבוק, הם קנה כלוב לבקבוק שאפשר לשים על האופניים. מי שקנה טרורינג טיר ורוד באטל קייג', גם קנה טרורינג טיר. אנחנו יכולים להחליט שבמקום להציג מופעים של שלושה שבגודל 2, אנחנו יכולים להחליט שאנחנו משנים, שרוצים, נוכל להציג מופעים באורך של 3, נוכל לקבוע מה גודל השורות שנציג. עכשיו, מינימום ספורט אומר, תציג לי את כל אלה שהמופעים שלהם גדול או שווה למספר הזה, בדוגמה הזה זה 21. אם נחזור לפה, אם נחזור לויז'ואל סטודיו, נלך ל-item set, נחליט שאנחנו מציגים את כל סט האייטמים שהגודל שלהם הוא 3, ושהם הופיעו 21 פעמים ומעלה. נלך לצד השמאלי פה ונמיין את זה מקטן לגדול, תוכלו לראות שהוא יציג לי את כל האייטמים, ופה כמובן נבחר ב-show attribute name only, הוא יציג לי את כל האייטמים שמופיעים 21 פעמים ומעלה, כלומר הצירוף, H של מרטון טייר, מרטון טייר טיוב, ווטר טיוב, מופיעים 21 פעמים, עד לצירוף מרטון באטל קייג', מרטון 2000, ווטר באטל, שמופיעים 343 פעמים, כאשר גודל כל קבוצה הוא 3. זה בדיוק השדה הזה שנקרא אייטם סט, כמו שאמרתי, אלגוריתם אסוסיישן רץ ומוצא את כל הסוגי הצירופים שהם מופיעים. בחלון שנקרא Dependency Network נוכל למצוא את הקשר בין המשתנים השונים. אם נלך לפה, וניקח את הסליידר לכיוון הסטרוגן סליקס, נבחר את אחד הנודים, נוכל לראות את המשתנה הכי חזק שקשורים באותו נוד.
אם נעלה למעלה, נוכל לראות את המשתנים הבאים בתור. בדוגמה הזאת תוכלו לראות את mounted tree tube ואת המשתנים שקשורים אליו בצורה הכי חזקה, אם נחזור אחורה, סליחה, את כל המשתנים, אם נלך לסטורנטיס, נראה את המשתנה שקשור לו בצורה הכי חזקה. כלומר, אם אני קונה טורינג טיר, אני בוודאי וגאי קונה טורינג טיר טיוב. אז אני פוסח על הסיכום כי עברנו די בפותרות, ועכשיו נעבור לדמו השני. נסגור את Data Manic X1, ונעבור לדמו השני. הדמו השני ידגים לנו decision tree, עץ החלטה. בעץ החלטה אנחנו רוצים למצוא זה הבעיה שעומד בפני חברת Adventure Works. איך אני עושה את זה? אני עושה את זה בעזרת עץ החלטה, דוגמה, למשל, לקוחות שהגיל שלהם הוא תחת 35 או מעל 35, מייצרים צומת אחת. צומת החלטה הבאה תחליט הסמך הזה לאן אותה החלטה תמופה. נוכל לבצע תחזית בעזרת MDX, נראה את זה בהמשך. אני לא חוזר על זה, אבל אותו דבר. אנחנו נשתמש כרגע ב-view שנקרא V-target mail, שמכיל נתוני קנייה של הלקוחות, מה הבסיס נתונים Adventure Works 2014. באותו אופן נייצר data source, נייצר data view ששואב נתונים כרגע מתוך טבלה, מתוך ה-view V-target mail, נייצר data mining project, ובניגוד לפעם הקודמת, נבחר חלק מהמידע לטובת אימון, וחלק מהמידע לטובת ולידציה. אז אני עובר לשלבים במהירות, זה ה-view, אלה הנתונים שלו. אני מייצר, אם לא קיים, מייצר התחברות לבסיס נתונים AdventureWorks 2000, נקרא Data Source, AdventureWorks 2014. מיד לאחר מכן אני מייצר Data Source View. Data Source View אני בוחר בטבלה V-Target Main. כן? אני בוחר כרגע באלגוריתם שנקרא Microsoft Decision Tree. ואני מחליט ש... מה שאני רוצה לחזות זה המשתנה bug buyer, כלומר, האם הוא יקנה אופניים, כן או לא. כן. אם אני אלחץ על suggest, אוטומטית ה-SQL server יציע לי את העמודות שיכולים לשמש כאינפוט עבור אלגוריתמים, לפי ניקוד. כמובן שיקח את אותם attributes שיש להם את הניקוד הכי גבוה. צריך לדעת שרצוי מאוד לבחור במספר input attributes, כלומר, משתנה כניסה שהמספר שלהם יהיה קטן ככל אפשר, כדי שהאלגוריתם יעבור בצורה יעילה. ואני לא יכול להמיס אותו ב-attributes מיותרים. במקרה הנוכרי אני בוחר את כל אלה שהסקור שלהם גדול מ-0, age, number of car, total churn וכו' וכו', שכמובן הם משתנים שהחליטו אם אני אקנה אופניים כן או לא. אני בוחר בתור key column, כמובן את ה-customer key. התכונות הבאות הם ישמשו כ-input, זה הגיל, מרחק, כן? השכלה, מין, נשוי, לא נשוי, מספר רכבים, מספר ילדים בבית, אזור, מספר ילדים והכנסה. מה אני רוצה לחזות? את ה-bike buyer. ככה זה נראה. בשלב הבא אני לוחץ על הכפתור דידקט, והוא ולבד הכלי עצמו יגיד לי מה הדאטה טייפ של כל input variable, כאשר כל, כמו שאמרתי, ה-input יכול להיות מסוגים שונים, ואני צריך לקבוע בעזרת פה מהו הדאטה טייפ. זה בהמשך. בניגוד לפעם הקודמת אני מחליט ש-30% מתוך הנתונים ישמשו לאימון, 30% מהנתונים ישמשו לאיתון, זאת אומרת ש-70% מהנתונים ישמשו לתורך ולידציה. במקרה הנוכחי אני מציע mining structure name שנקרא target mail structure, ותחתיו mining model name שנקרא target mail mining model.
וזאת הטבלה. אני הולך לויז'ואל סטודיו. הנה המיילינג מודל שלי. נחזור למצגת. יש לנו שתי משתנים שנקראים age, יש לנו שתי משתנים שנקראים age, ומשתנה נוסף שנקרא your income. כדי שדיזיש, אלה משתנים רציפים. כדי שה-decision tree יעבוד בצורה יעילה, אני הופך את המשתנה הזה למשתנה רציף, למשתנה שה-bucket count שלו הוא 5, והוא משתנה דיסקריטי. מה הכוונה? הוא מחולק לבקטים, לסלים שונים, במקום שהוא משתנה רציף, כלומר, מתחום, התחום מסוים, בואו נראה את זה פה, בוויז'ואל סטודיו. אם אני אלך על age, אני עומד פה, אני יכול להיות שפה, data type, החלפתי אותו ל-data type שהוא discrete, ו... הוא מורכב מחמישה סלים, כן? אותו דבר עשיתי לגבי ההכנסה כדי שה-decision tree יעבוד בצורה יעילה. כולם רואים את זה פה, כמו שאני אראה פה. בשלב הבא אני בודק את ההתחברות שלי ל-SQL Analysis Service, כמו שאמרתי, אני יכול לראות את זה פה. אוקיי, תחת איזה שעות אני מתחבר ל-SQL Server, ואם אני אלחץ פה, לא להמצגת, אני אוכל לראות תחת Configuration Manager, תחת deployment, אני אוכל לראות שאני מתחבר לסרבר, נקודה, זאת אומרת שאני מתחבר לאנליסט סרבר שמצאתי במחשב, לדאטה בסקורים, דאטה מיינינג X2. בשלב הבא, אני מבצע פרוסס למודל, כן? ואני מקבל את ה-decision tree. אני אעשה את זה. שכולם יראו פה. ותוכלו לראות תוכלו לראות את העץ החלטה שהתקבל פה. בנוד הראשון, נוכל לראות את, יחזור למצגת ואז יותר ברור, קודם כל, אני הולך לפה ודואג שבבייק, בתחת בייק בייר, צמם אחד. המשמעות של הדבר הזה היא, ככל שהסתברות בצומת מסוים לקנות אופניים יותר גבוהה, הצומת עצמה תהיה יותר קאה. ולכן עבור בייק בייר אני בוחר background 1. אוקיי? דבר שני, אני יכול לקבוע כמה לבלים אני רואה בעץ. במקרה הנוכחי של הנוחות אני אקבע 3 לבלים. ואנחנו יכולים לעבור על נתונים של כל צומת וצומת. אם למשל אני אלך לפה, נוכל לראות שיש לנו... אוכלוסייה של סך הכל של 9301 ועוד 9083 מקרים, מתוכם 9083 מקרים יקנו אופניים. אם נלך לצומת אחרת פה, נוכל לראות שבצומת הזאת שמורכבת מכל אלה שאין להם רכבים והם גרים באזור שהוא פסיפיק, יש 32 מקרים בהם לא יקנו אופניים, ו-354 אופניים, 354 מקרים בהם כן יקנו אופניים בהסתברות של 91-64. ולכן תוכלו לראות שגם הצומת הזאת יותר אדומה או קטנטמה פה. וכו' וכו', ואם יש לחסות רינדאון, אני אוכל לראות שעבור אותו אזור, אם מספר הילדים שווה ל-4, כן? אני אוכל לראות שוב את ההתפלגות של האופניים.
מהמקרה הנוכחי, 12 ו-16. יש לנו כמובן, אם אני אלך לפה, Dependency Networks, אני אוכל לראות את המשתנה Backbiers. אם נלך פה למטה, נראה את המשתנה הכי חזק. המשתנה הכי חזק שיקבע אם אני אקנה אופניים או לא, הוא מספר הרכבים שיש לי. אם אני אלך לאמצע, אני אוכל לראות את המשתנים הבאים. אם אני אלך לסוף, אני אוכל לראות את כל המשתנים. ואת זה אני מראה את זה פה. אבל הקביעה הזאת היא נכונה. למה הקביעה הזאת היא לא נכונה? מכיוון שהפרמטרים הללו מדברים על כל התוצאות. ולכן, כדי לדעת טוב מה יחליט את הקניית אופניים, הדבר הכי טוב היא פשוט לשוטט בכל שלב ושלב בעץ ולראות איזה פרמטרים יהיו אחראים לקניית האופניים. אני יכול גם ללכת ולבצע שאילתה. איך אני עושה את זה? אני ניגש ל-Mining Model Predictions, ויכול פה לבחור, נראה לכם שלב אחרי שלב במצגת, ומיד אחרי זה אני אריץ השאילתה, אני אגש ל-Mining Model Prediction, אני בוחר את ה-Target Match Structure שלנו, יש לנו את הטבלה, אני בוחר את הטבלה המתאימה, בוחר Signature Query, מיד אני אראה את זה, ויכול דרך הגוי למטה לבנות את השאילתה. כשפה אני מכניס הנתונים השונים, בואו אני אראה את זה. אם אני ניגש לפה, Visual Studio, Select Model, מתוך ה-Target Match Structure אני בוחר ב-Target Match Model, מפה אני בוחר, SQL query אומר שאני רוצה שאילתה שמחזיר ערך מוחלט אחד, כן? ובשלב הראשון אני בוחר את ה-V-Target Model, Backbuyer, ואני יכול פה להכניס נתונים, למשל עבור age, להכניס את הטווח נתונים שאני רוצה עבור גיל, כן? בשלב הבא אני ניגש לעמודה השנייה ובוחר את ה-Predicting Function שלי, במקרה שלי אני בוחר ב-Predict Histogram. ואני יכול להחליט פה על מה אני מבצע את התחזית, במקרה שלנו זה, האם הוא יקנה אופניים או לא. ואני יכול מיד אחרי זה להריץ את השאילתה בעזרת query, לראות את השאילתה עצמה בעזרת query ולקבל את התוצאה. במקרה הנוכחי, מה שאני אעשה, אני אחזור לדיזיין, אני אחזור לקווירי, אני אקח את השאילתה שהכנתי מראש, יש לחסוך בזמן, הנה השאילתה פה, עכשיו מה שיפה בכל הסיפור הזה שאין צורך לדעת NX, ואני אריץ את השאילתה ואני אוכל לקבל את התוצאה שפה. ומה השאילתה הזאת אומרת? השאילתה הזאת אומרת, תביא לי את כל האוכלוסייה, מה ההסתברות שאנשים בגיל 45-46 יקנו אופניים, שהמרחק של מקום העבודה הוא בין 5 ל-10 מייל, שיש להם השכלה גבוהה, English Education, שמרטל סטטוס שווה להם, מספר הרכבים הוא 4, מספר הילדים בבית הוא 3, והאזור פסיפיק. זה בדיוק התוצאה שמתקבלת פה, ופה אני יכול לראות את התוצאה. וזאת השאילתה DMX. אני ארוץ בקצרה, אני ארוץ בקצרה לסיכום, כי אני רוצה להגיע לזה. בשלב הראשון אני מגדיר את הבעיה, כן? בשלב השני אני מכין את הנתונים, זה ה-V-Target Mail שלנו, כן? במקרה הנוכחי אני שואב אותו בתוך דאטה בסיס רלציוני. בשלב השני אני מגדיר את ה-Mining Structure. Mining Structure הוא מכיל את הנתונים ואת המשתנים שקלטנו לתוך הפרויקט שלנו. בשלב הבא, אני מייצר את המיינינג מודל, כשלמיינינג מודל יש input key ב-predictable, ואני בוחר עם איזה אלגוריתם אני עובד, ובשלב, עכשיו, כמו שאמרתי, מה זה case? אם אני חוזר ל-session rule example, רצינו לראות את ההתפלגות של סל המוצרים, ב-decision tree example, רצינו לראות אם הלקוח יקנה או לא יקנה אופניים, וראינו איזה עמודות משפיעות על התוצאה.
האם הוא נשוי או לא נשוי, גיל, מספר ילדים, מספר מכוניות, כן? ויש Data Mining Variable, Data Mining Variable יש שלושה סוגים, Key, Input ו-Predictable. ה-Key Column, במקרה שלנו זה ה-Customer Key, Input Variable, זה כל העמודות שבחרנו והן משפיעות על, על התוצאה, וכמובן ה-Predictable זה האם יקנה אופניים או לא יקנה, האם יקנה אופניים או לא יקנה אופניים. עכשיו ברור שאם בוחרים את מספר, אם בוחרים את ה-Attribute Key, צריך לבחור מספר שהוא סביר, כן? עכשיו, יש סוגים שונים של input attribute. ראינו מקודם שאפשר לבחור input attribute, יש categorical שמסוג discrete ומחלים אחד בלבד, למשל צבע, אדום, צהוב וכולי. יש categorical שמסוג cyclical, כלומר ציקלים, שחוזרים בצורה קבועה, למשל ימות השבוע, order, למשל ימי החודש, כן? discretize, כן? כמו שראינו, tiered income, שהם משתנים רציפים, ואנחנו החלטנו לקחת ולחלק אותם לטובת עבודה אלה של אלגוריתם, לפי סלים, למשל מזכורת, מטווח א' עד טווח ב', מטווח ג' עד טווח ד' וכו' וכו', ראינו זה מקודם, ויש משתנים שמשתנים רציפים, כן? למשל, גיל או מזכורת. עכשיו, יש אלגוריתם שנקרא time series, עובד טוב אם משתנים מסוג order וסיקל, decision tree עובד טוב עם discrete value, ולכן דאגנו שגם המשתנים הרציפים יהיו מסוג discrete. יש regression אלגוריתם, שעובד טוב עם משתנים שהם רציפים או discreteים. זה החלוקה. פה יש תיאום של מה שעשינו עם ה... גיל והיורים קאם, שהפכנו אותם למשתנים מסוג דיקסקרטייז, למרות שהם משתנים רציפים, לטובת ה-decision tree, ואמרנו שה-output attribute שלנו זה bug buyer, כשאחד זה יקנה, אפס הוא לא יקנה. ובמקרה שלנו, החלטנו ש-70% מהחום ישמש לטובת אימון, ו-30% לטובת החזית. אוקיי? וראינו את הנושא של data mining viewer. אלה מונחים. עכשיו, מה שאנחנו נראה עכשיו, התפקיד של, הדאטה, של מי שמפתח את ה-Data Mining Model, הוא להריץ מספר אלגוריתם ולבחור באלגוריתם הכי טוב. מה שיפה, שאני יכול ללכת ל-Mining Models, לגשת פה, וליצור פה עוד מודל חדש, עוד מודל חדש, שמשתמש באלגוריתם אחר, על אותו סט של נתונים בצורה קלה. עשיתי את זה, אני אחזור לצגת, עשיתי את זה ויצרתי מודל חדש שנקרא Mining Model Target Mining Clustering, שמשתמש באלגוריתם Microsoft Clustering, והמטרה שלי היא לראות מי עובד יותר טוב ויחזה את הנתונים בצורה טובה יותר. או Decision Tree, אלגוריתם מסוג Microsoft Clustering. ומיד אחרי שעשיתי את זה, כלומר ניגשתי לפה, יצרתי בצורה באמת קלילה, מודל חדש של Microsoft Cluster, אני לא עושה את זה כי כבר עשיתי את זה, פה אתם רואים את זה פה, אני מבצע פרוסס לקובייה. כל אימת שאני משנה את הקובייה, אני צריך לעשות את הפרוסס. סליחה, אני מבצע ריפרוסס לכל הפרויקט, שלמעשה הוא עושה ריפרוסס לקובייה שנמצאת ב-Analyze Service. ותוכלו לראות שיש לי פה שתי אלגוריתמים. ואני מראה את התהליך הזה פה. בשלב הבא, אני רוצה לראות איזה אלגוריתם עובד בצורה יותר טובה. מה שיפה שאני ניגש ל-Mining Model Accuracy Chart, ואומר, תשמע, אני רוצה לראות איך אבי טארגט מייל מודל, שהוא מסוג Decision Tree, חוזה האם הלקוח יקנה אופניים כן או לא. בטארגט מייל קלאסטרינג, כשה-predictable column name הוא bug היום פעם, האם יקנה אופניים או לא, איך הוא חוזה, איך הוא מבצע את החיזוי עבור הערך שווה אחד. עכשיו אני רוצה לעזור בין שתי המודלים השונים. יש כמובן, אחרי שעשיתי את זה, אני אגש ל-lift chart. ב-lift chart, ואתם יכולים ב-lift chart לראות איך הדבר הזה נראה, ובואו ניתן להסבר, לגבי הסיפור הזה. אתם יכולים לראות שבחרתי את זה,
בחרתי use money model test case, כלומר, אל תשתמש במידע שנשאר טוב ולידציה. אני יכול גם לבחור כמובן מקורות מידע אחרים. כלומר, מי שמרץ על אותו מידע אימונים, זה גם הקלאס האלגוריתם וגם ה-decision tree. אנחנו בליף צ'ארט. מה אומר הליף צ'ארט? יש שתי קווים. יש קו, הקו הזה הוא הקו הרנדומלי. מה המשמעות שלו? והקו הזה הוא הקו האידיאלי. הקו למטה אומר איזה מדגם, באיזה אחוז מאוכלוסייה אני משתמש לצורך תחזית. הקו הזה אומר כמה מידע מתוך האוכלוסייה חזיתי. המודל האידיאלי הזה הוא המודל הזה. מה אומר המודל הזה? אני השתמשתי ב-50% מאוכלוסייה, כלומר דגמתי 50% מאוכלוסייה, כדי לחזות את ההתנהגות של 100% מאוכלוסייה. הקו הזה הוא המודל הכי גרוע, מכיוון שהמודל הרנדומלי. זאת אומרת שאני צריך להשתמש, לדגום 100% מאוכלוסייה, כדי לחזות כיצד 100% מאוכלוסייה התנהגו. ברור שמבחינה עסקית, הקו הזה לא תופס. למה? זאת אומרת שאני צריך לעשות סקר על כל האוכלוסייה, מה שלא אפשר, שאני רוצה למנוע. אני רוצה לדגום חלק קטן מהאוכלוסייה, והסמך זה לדעת איך כל האוכלוסייה תתנהג. החצים האלה שאתם רואים פה, החץ הכחול, זה החץ, סליחה, הקו הכחול, זה התחלחה, זה הקו של ה-decision tree, והקו הסגול, זה הקו של ה-cluster algorithm. האלגוריתם שיתנהג בצורה טובה, זה אלגוריתם שמבחינת, שהאלגוריתם, שהוא הכי קרוב לקו האידיאלי, לאלגוריתם של קו האידיאלי. במקרה הזה, אנחנו יכולים לראות שמדובר ב-decision tree. אם אני חוזר לפה, אתם יכולים לראות שה-decision tree הוא הכי קרוב לקו האידיאלי. אוקיי? דבר שני, עוד דבר מעניין שאני יכול להראות פה, זה ה-classification matrix. ה-classification matrix היא דבר נורא נחמד. למה? כי היא אומרת כזה דבר. המודל חזה 0. כמה באמת 0 נחזו? כמה באמת 0 נחזו, וכמה באמת 1 נחזו, כאשר חזיתי 0. המודל חזה 1. כמה באמת 1 נחזו, וכמה באמת 0 נחזו. בואו נחזור לפה, נסביר את זה בצורה יותר. אם נסתכל פה, עבור רבי target mail model, נוכל לראות. אני משווה בין שני מודלים באופן הבא. אם רבי target mail model חזה 0, כמה באמת 0 הוא חזה 0 actual? וכמה 1 נחזו כאשר הוא חזה 0? ברור שבמקרה הזה אני מצפה לראות שהאפס, שכאשר חזיתי אפס, אני אחזה באמת כמה שיותר אפס. באותו אופן עם אחד. כאשר חזיתי אחד, כמה באמת אחד חזיתי? והפולס והנפילה של האלגוריתם תהיה שלמרות שחזיתי אחד, קיבלתי אפס. במקרה הזה תוכלו לראות שהדיסיז'ן טרי מתנהג בצורה הטובה ביותר. כי כאשר הוא חזה אפס, הוא קיבל מספר יותר גבוה של אפס, באמת מעלומת אלגוריתם של הקלאסטרים, באותו דבר לגבי אחד. זה נקרא classification matrix. ועכשיו נעבור בדילוג קל ל-R, כמו שאמרתי, R הוא חלק מהמנוע של SQL 2016, open source, כן? הוא נכתב, הוא open source, הוא סביבה סטטיסטית לטובת חישובים סטטיסטיים וגרפיקות, הוא פותח על ידי סטטיסטיקאים עבור סטטיסטיקאים, התחיל ב-1994, הוא אלטרנטיבה מצוינת ל-SAS ו-SSPS ותוכנות סטטיסטיות אחרות. כלומר, זה open source, כן? זה סביבה סטטיסטית וגם סביבה שמאפשרת לייצר גרפים ולעשות ויזואליזציה של המידע. היא מאפשרת לעשות ויזואליזציה למידע וטרנספורמציה, ויש לה יכולת גרפית מעולה. מה שחשוב בכל הסיפור הזה שנכתבה על ידי סטטיסטיקאים למען סטטיסטיקאים, ולכן היא לא דורשת ידע חישובי גדול, היא לא דורשת הבנה גדולה בשפות תכנות, כי היא מיועדת עבור סטטיסטיקאים. עכשיו, מי שמפתח את R-Project בצורה התאורה שלו, זה צוות של 20 סטטיסטיקאים, תחת רשם של GPL באתר הזה, תחלו את ה...
בנוסף, תוכלו לראות את הרפוזיטורי של פרויקט R, שנמצא תחת בלינק הזה של Scrum CR Project Ho, יש שם מעל 5,000 פקג'ים, ומסתובב הפקג'ים, הפקג'ים שהתחיל לפני כמה שנים בסכות הדבר רק עולה ועולה, על כל דבר שלא תחשבו. אז כמו שאמרתי, 5,000 open source packages, בכל התחומים ביופורמטיקה, פיננסים, ספטיאל, סטטיסטיק, linear ולנליאר מודלינג, מעט 3 מיליון משתמשים, מאוד, מאוד נפוץ בעולם אקדמי, מאוד, הרבה אנליסטים משתמשים בו, יש מאוד ספרים, user group ו-conference, עכשיו, בסקר האחרון שנערך על ידי 2014 Data Science Sales Survey, תוכלו לראות שכלי מספר 1, Data Science Tools, הוא SQL, כאילו שפת ה-SQL, שפת השאילתות, הכלי הבא הוא Excel, ואחרי זה R. SAS נמצא, SAS, שהיה פעם כלי סטטיסטי מוביל, נמצא הרבה מאוד מאוד למטה, ולרום מזלם, לפי הספר, לפי סקר שנה, לפי דארטן קליין, כן? זה כלי שהשימוש בו הולך ופוחת. אז כמו שאמרתי, פותח על סטטיסטיקים לעניין סטטיסטיקאים, סימילר, דומה לסאס או SPS, זה היה מאוד חזקה. כן. עכשיו, יש, ה-R בצורתו הבסיסית, להשתמש ב-R בצורה הבסיסית, זה נורא קשה, זה אינטרפרטר שנורא קשה לעבוד איתו, ולכן מה עושים? עובדים עם סטודיו. אז יש סטודיו אחד שנקרא R סטודיו, שאפשר לראות אותו מאתר הזה, יש תוכנה שנקראת ראטל, שאפשר להתקן את הפקג' על הסטודיו הזה, והיא מאפשרת לעבוד בצורה יותר קלה עם R, כלומר, במקום להתחיל לכתוב פקודות, הראטל בונה את הפקודות, ומשם אפשר להמשיך הלאה. מה שיותר חשוב, שיש חברה שנקראת Revolution Analytics, שמייקרוסופט קנתה, ולהם יש Revolution R Open, כן, שמייקרוסופט ממליצים מן הסתם להשתמש איתו, ובניגוד ל-R, בצורתו הבסיסית, יודע להשתמש לעבוד בצורה מקבילית, יודע להשתמש במשאבי המחשב וה-CPU והקורם ולא ליצוק out of memory, אפשר להוריד אותו מפה. בנוסף, דיברנו על Azure ML בקצרה, Azure של מייקרוסופט, ששם אני יכול, ששם כל הנושא של עבודה עם R או בלתי, כלומר, אני פיתחתי סקריפט ב-R, אני יכול לעשות לו deploy ל-Azure ML. נעשה פה דמו קצר ונראה כיצד עובדים עם R, כרגע אני מציג על SQL 2016, כרגע אז אנחנו נמצאים ב-CTP 2, עוד ראינו שילוב של R במנוע של SQL, אז אני רואה עבודה עם R בצורה הבסיסית. כאמור, אני נכנס ל-Open Evolution R, שזה עכשיו נקרא Microsoft Evolution R, נכנס ללינק הזה ואו ללינק הזה, ומוריד את הגרסה, את הגרסה של, את הגרסה ה-Windowית של R. קובץ פרו 3.2, הנה, אני מצאתי את התקנה ואני מבצע את זה, אני מריץ את התקנה די פשוטה, כן? בהתקנה, אני בוחר את מחיצת התקנה ובוחר להתקין כל הגרסות, תקור, 64 ביט, וכולי, תראו את זה, נשחק כאן די פשוטים. ובואו קצת נשחק עם, לתת תחושה מה זה R. אני אלך לקוף החביב הזה פה, כן? נכנסת ל-R. תוכלו לראות שאני יכול לבצע פעולות מתמטיות. איך אני מבצע פעולות מתמטיות? למשל, 7 פחות 3, קיבלתי תשובה, 4. אני יכול לבצע, פעולות חזקה, 5 בגובה 2 פלוס 9 חלקי זה, לחצתי Enter, קיבלתי תשובה. אני יכול להשתמש בפונקציות, למשל לרשום date, ותוכלו לראות שתקבלו את התאריך. בכלל, ב-R אין פרוצדורות, יש רק פונקציות, כי השפה הזאת היא כמה שיותר פשוטה, היא object-oriented, אבל היא מאוד פשוטה לשימוש, שמכילה אך ורק פונקציות לצורך אוטומציה של סקריפטים. אם אני ארצה לראות help על פונקציה מסוימת, כן, אני קשור שם help, למשל על הפונקציות log, logaritmus, ומה שקורה אוטומטית יפתח לי ה-L בחלון פה, ואני אקבל את ההסבר על הפונקציה. נמשיך. אני יכול ליצור אובייקטים, דוגמה, אני יכול ליצור אובייקט מסוג 8 ולדחוף לנתון. איך לא דוחפים לו נתון? אני פשוט יוצר את אובייקט 8, שם את הערך ועושה חץ אליו. אם אני ארשום, אני אלחץ עם החץ גלילה, 8, יביא לי מיד את הערך של אותו אובייקט. אני יכול להפעיל פונקציות על אותו אובייקט, למשל אני יכול לרשום פה log 8.
זה אומר שאני אפיל לוג על האובייקט 8, וקיבלתי את התוצאה. בנוסף, אני יכול לקחת את האובייקט הזה וליצור אובייקט חדש. אם אני אמות פה, אתם יכולים לראות סליחה, לא התקתי את זה. ואני כמובן יכול להטיס את הערך שלו. מה שעשיתי פה, לקחתי את האובייקט 8, הכפלתי ב-2.54 והגלתי אותו, והנה הערך שהתקבל 211. אני יכול לעבוד גם עם סטרינגים, כן? אני יכול למשל לעבוד עם סטרינגים ולשום string, אני מראה את זה פה אני פשוט רושם string. פותח גרשיים, רושם את הערך ומדפיס אותו, 21. כל אובייקטים הם case sensitive. מה שחשוב להבין בכל הסיפור הזה, בבטם ליין, שזה שפה וקטוריאלית. איך אני מגדיר וקטור? מאוד פשוט. שפה וקטוריאלית וזהו. כלומר, יצרתי אובייקט מסוג temperature, אני משתמש בפונקציה C, הסונקציה צפין מגדירה וקטור. ופה אני רושם את הערכים השונים עבור הוקטור, 37, 18, במקרה הזה גדרתי וקטור בסוג טמפרטורה, אני אוכפת עליו את הערכים. אחרי שעשיתי את זה, אני יכול לדעת להדפיס את הוקטור. איך אני יכול להדפיס את הוקטור? אני פשוט רושם טמפרטור. אני יכול גם לדעת מה אורכו של הוקטור. ואני יכול להפעיל על הפונקציה אקספוננציאלית, אקספוננט, זה אומר שיפעיל את זה לכל ערכי הוקטור על 5 ויחזיר לי את התוצאה בצורת וקטור של 5 איברים, כי יש לי פה 5 איברים. אני כבר ביטלתי את ההתקנה, אבל יש ראטל, ראטל, מה זה ראטל? ראטל זו חבילה, package, ככה טוענים את ה-package, package, install package, וטוענים את הראטל. ראטל זו חבילה שמאפשרת לבצע דאטה מיינינג בצורה פשוטה וויזואלית על R. ברגע שתקבל קוד ב-R, אני יכול להמשיך ולעבוד איתו הלאה. למה זה טוב? סתם דוגמה, אני יכול לתת אצלי סקריפט ב-R, בעזרת ראטל, אחרי זה להכין אותו ב-R, ואני יכול לטעון אותו כרגע לאז'ור אימייל, ולהמשיך לעבוד איתו הלאה. התקנה, package, install packages, נפתח החלון הזה, אני בוחר את הראטל, והוא ניגש לאינטרנט, או לקובץ לוקאלי, וטוען את הפקאג' הזה. מה שיפה בכל הסיפור הזה, ראטל הוא חופשי, אחרי כל אופרציה אני יכול לעשות execute, אז בואו נפעיל את הראטל כדי שנראה מה מדובר, אני טוען את ספריית ראטל באופן הבא, טענתי את ספריית ראטל, ואחרי זה אני פשוט מעלה את הגוי. וזה הגוי של ראטל. עכשיו אתם יכולים לראות שבגוי של ראטל אני יכול להגדיר מודלים שונים, אני יכול לעבוד עם דאטה סט שונים, כן? דאטה סט שונים, שהדאטה סט יכול לבוא לי מתוך סקריפט, מתוך מחיצה מסוימת, קבצים של R, ODBC, כן? ועליהם להריץ אלגוריתמים שונים, אבל הראטל הוא עד שלא נראה כיצד מייקרוסופט יש את המוצרים, כנראה אני אדבר עליו בהרצאות הבאות, מה שחשוב בכל הסיפור הזה להבין, שבמהלך העבודה, כמו שאמרתי, בתהליך עבודה של דאטה מיינינג, ופה אני מגיע לסיכום של ההרצאה, אני מתחיל לעבוד עם SQL Server Analysis Service, כמו שראיתי לכם פה, לצורך הרגשה של המידע, תחושה של המידע. למה? מכיוון ש-SQL Server Analysis הוא כלי נורא קל ונורא אינטואיטיבי לעבודה, למעשה אני לא צריך להכיר כלום, הוא לבד מוצא את סוגי הרשומות, טוען אותו לתוך המאנינג, רואה את הנתונים שלי בצורה ויזואלית. בשלב הבא אני עובד לעבוד עם R, כש-R דורש הבנה של הנתונים, מכיוון שב-R כל מה שאני אעשה לו, יבצע. כלומר, אם עשיתי גם משהו לא נכון, יבצע בניגוד ל-Analyst Service, אבל R הוא יותר חזק מ-Analyst Service,
שפת R יותר חזקה מ-MDX, כדי לפשט העבודה עם R, אני יכול לעבוד עם הכלי הזה שנקרא רטל. ובסופו של דבר אני יכול לקחת סקריפט לעשות דיפלוי, כמו שאמרתי, לאז'ור ומייל, שמייקרוסופט הם הראשונים, כן, שהראשונים שהעלו בכלל את האופציה של לקחת ולבצע משין-לרנינג או דאטה מיינינג בענן, ובכך לחסוך לארגון את כל המכונות החזקות הנדרשות לצורך העניין. אז כאמור, אמרתי, רטל נבנה מעל R, כן? בשביל לעבוד עם רטל אני לא יכול לדעת R, שפה מאוד חזקה עבור דאטה מיינינג, וכאשר אני רוצה לבצע טיונינג נוסף לסקריפט, אני אעביר את הסקריפט שלי, שמות סקריפט שלי כ-R, ואמשיך לבצע לו טיונינג. זה לסיכום, ספרים מובצים שעבדתי איתם, זה דאטה מיינינג עם SQL 2008, ספר נהדר שמדבר על שפת ה-MDX, ביג דאטה אנליטיק וזאר אין הדופ, ספר של פקט שמדבר כיצד עובדים R, וכיצד עושים בסקלביליות מעל הדופ, ספר נוסף, שנקרא Data Mining with Rattle and R, שמסביר כיצד עובדים עם Rattle ו-R, כמו שראיתם להם עכשיו, ומי שרוצה לשאול שאלות, זה האימייל שלי, וכמובן תוכלו לראות את המאמר שבא על dbsoil, או בפורום הצפוני של Oracle, www.co.il. זה הזמן לשאלות. כן, אם יש שאלות, אז הזמן לכך, אני אנצל את כמה שניות האלה עד שהשאלות יגיעו בשביל לומר תודה רבה מכל הלב ליצחק על כל ההשקעה, על המצגת המושקעת, על הטרחה, על ההסברים מראי העיניים, כמה שמצליח לראות רוב אלו שהיו בתחילת ההרצאה, שרדו עד הסוף, זאת אומרת, זה היה מספיק מעניין כדי להמשיך עד נקודת הסיום. טוב, אני רואה שלא הגיעו שאלות, אז אני אציין רק שההרצאה תעלה בימים הקרובים ליוטיוב, מי שרוצה לשמוע שוב, או לשמוע שם החומרים השונים שיצחק שלח, אז גם הם יוזמינים דרך האתר של הצ'פטר. המייל של יצחק צוין קודם, אין בעיה, אני רואה שיש לו לפנות אליו. אני מזכיר, יש לנו הרצאה ועוד בחודש הבא, חודש אוגוסט, תהיה הרצאה של אנדרי זבדיסקי על יוני טסטינג with SQL Server Data Tools, יערך ב-17 באוגוסט, קודם לכן בתחילת אוגוסט, יערך ה-User Group הרגיל במייקרוסופט בתחילת החודש. זהו. יצחק, תודה רבה שוב מכל הלב על הכל. אני שמח לתרום לפורום, ואני מקווה שהמידע עבר בצורה קלה ונימה, כי אם תסתכלו על המצגת, היא תאפשר לכם להוריד את הפרויקטים אליכם, ולתרגל את זה בצורה די אינטואיטיבית וקלה, ולהיכנס לעניינים בגובה העיניים, שנקרא. 100%. תודה גם למאזינים שהיו איתנו, ולהתראות בפעם הבאה. תודה.